ההחלטה למנוע כניסה לישראל מאנשים שעמדתם הפוליטית שונה מזו של הזרם המרכזי מעוררת תהייה, גם אם אותם אנשים מגיעים במטס מאורגן כדי להפגין ולמחות. הסיקור התקשורתי ברובו יישר קו עם השלטונות, שימש להם שופר ולא אתגר את השיח הציבורי. אני לא יאפשר להם להיכנס לתחומי מדינת ישראל ברגע שההצהרה שלהם או הכוונה שלהם, או שנרגיש שיש להם כוונה להפר את הסדר, לבצע פעולות מחאה ולעשות הפגנות. אלה פעולות שאני לא יאפשר להם, אני סובב אותם ויעלה אותם בחזרה לארצותיהם. האם לשר לביטחון פנים הסמכות לקבוע מי יורשה להיכנס לישראל? מהם הקריטריונים שמנחים אותו? שאלות אלו היו צריכות להישאל על ידי התקשורת הפעם וגם לפני שנה, כאשר מדינת ישראל מנעה את כניסתו של הבלשן פרופסור נועם חומסקי. אז וגם היום עם המטס, נושא הקריטריונים לא עלה, אולי בגלל שהשר אחראי על כך, שר הפנים, ולא השר לביטחון פנים, העדיף שלא לקבוע קריטריונים ולהשאיר זאת לתחושת הבטן של גורמי הביטחון. שר הפנים כן הועיל בטובו להתקין תקנות לגבי מקום ההחזקה או המעצר של אותם אנשים שלא מאפשרים להם להיכנס לישראל. מישהו מגיע לזה תעופה, כניסתו מסורבת, ואז יש מקום שנקרא חדר מסורבים, ויש נועלים ותקנות איך צריכים להחזיק את אותו בן אדם. אבל מי הם אותם אנשים שצריכים להכלס את חדר המסורבים? את זה הוא לא רוצה להתקין, כי מעדיפים להשאיר את השאלה הזאת במחשוכים, שאנחנו לא נוכל לדון בזה, שזה לא יהיה נושא שקוף, שכל פקיד, בעיקר רשויות הביטחון, יוכלו להצביע על כל פעיל פוטנציאלי שבא להפגנה בבילעין, או שמבקר את מדיניות הכיבוש של הממשלה, להגיד שהוא פרסונה נון גרטה, על סמך טענה ארטילאית של פגיעה בביטחון המדינה.